היי. אז קוראים לי מתן קול נשר, ואחרי 7 שנים ב-8200, אני רב סרן מהמרכז הטכני ב-8200, הגעתי לרימון בשנת 2000, סוף 2007, לשיעור ולמגמה של יהודה עדר, מגמת כתיבת שירים, כתיבת והלחנת שירים. ונחשפתי לשנתיים של המשמעות, של מה זה אומר לכתוב שיר. אחד מהמפעלים הכי מדהימים שיש פה לדעתי, המחלקה הזאת. את האלבום הראשון שלי, אגב, הפיק אחד המורים שלי ברימון, שקוראים לו דוקטור אריק קטורזה, שגם עובד היום בחברה שנדבר עליה. אז אתם יכולים לראות שהכל פה מתחבר. והשותף שלי, שנראה לי שכמה מכם שמעו עליו, עברי לידה. שותפים נוספים בחברה, השותף שלי אריאל גדילוב, שאחד המאמינים הראשונים ובא מהצד הפיננסי והמשפטי, והוא גם נגן חצוצרה, אי אפשר בלי. רוני ונס שבקהל פה, שהיה נשיא גפן מיוזיק ונשיא אינטרסקופ מיוזיק, ואנשים נוספים, למשל הבחור הזה, אבן, שכתב את הילו של ביונסי ו-SOS של ריאנה, שירים כאלה שאולי שמעתם. אז אנחנו באנו לפתור דבר אחר לגמרי ממה שרוב החבר'ה פה דיברו. רוב הטכנולוגיה שאתם שומעים עליה עוסקת בזמר ובלהקה, בהפקה. איך זה נשמע, איך מפיצים את זה. אנחנו רצינו לפתור דבר אחר לגמרי, ואתם יכולים להבין שאני לא כזה אובייקטיבי, רציתי לפתור בעיה של כותבי שירים. איך אפשר לדאוג שכל האנשים המדהימים שכותבים שירים מעולים יצליחו במידה והשיר שלהם באמת מצוין ומתאים למשהו ספציפי, להגיע למי שצריך לגלות את השיר הזה. זו שאלה אחרת לגמרי מאשר רוב השאלות שדיברנו עליהן, של איך משיגים קהל ואיך משיגים מאזינים בספוטיפיי. אז זה הבעיה שבאנו לפתור, ואנחנו כתבנו פלטפורמה שתכף נספר לכם עליה, שזכתה בין השאר בסוף שנה שעברה באקסלרטור הכי גדול בעולם, Mass Challenge. זה די מטורף שפלטפורמה שעוסקת ב-AI במוזיקה זוכה בדבר הזה, כי רק שתבינו, המתחרים שלנו היו תחליף לפלסטיק, משהו כזה שולי, דברים כמו התאמה לגנום של תרופות נגד דיכאון, כן? אז אנחנו בין הזוכים של הפרס הזה, וגם ב-DLD זכינו במקום שני. זו הבעיה שאנחנו פותרים. Given a song, כל שיר שאתם רוצים, אנחנו יודעים לקחת אותו, ולהגיד לכם מה הסיכוי שהוא יתאים למשל, אומן מבצע מצד שמאל. אז אנחנו מאמנים מודל להכיר את כל מה שגוצ'י מיין או צ'רלי פוס עשו עד היום, ואנחנו יכולים להגיד עד כמה הסיכוי של שיר נתון, אודיו וליריקס, להתאים להם מבין כל האופציות שיש בעולם. ובפתרון הזה, הבלעדי הזה, אנחנו מאפשרים משהו שאי פעם אי אפשר היה לעשות, שזה שכותב שירים שאין לו אקסס לתעשייה, והוא במקרה גר ברמת השרון ולא ב-LA או בנשוויל, יוכל אולי, אם יש לו את השיר הנכון, להגיע לבן אדם שהוא מחפש. עברי יספר לכם קצת על איך זה נראה. כן, אוקיי. גנבת לי בקטנה בסוף עכשיו את הדבר הזה שרציתי לגעת בו. בוא נדבר על שתי בעיות. אני חושב שהן שתי בעיות שאנחנו מכירים מהתעשייה, והן מנחות, לפחות אותי, ואני חושב שגם את כל החבר'ה במייפארט. יש בעיה, ואני יודע שזה אולי נשמע מוזר, אבל יש בעיה נגיד מהצד של, אני אתחיל דווקא מהצד החזק, הצד של היוצרים. אפילו היוצרים החזקים ביותר, אנשים שאנחנו כביכול מתרשמים ש... הם שולטים בתעשייה ביד רמה, ויש להם הכל ותמיד וזה. עדיין, שמעתי, ישבתי פה 10 דקות, ושמעתי דיבורים על רומנטיקה, ורומנטיקה זה חשוב לכולנו, ובסוף שיר זה הדבר המשמעותי ביותר, לימד אותי יהודה עדר, ואני חושב שהוא צודק. וכל אומן, גדול ככל שיהיה וחזק ככל שיהיה, עם חברת תקליטים והרבה מאוד כסף שעומד מאחוריו כדי להפיק את הקליפים הכי יפים בעולם, צריך שיר נורא נורא טוב. בסוף content is king, ואין מה לעשות, וזה דבר שאנחנו יודעים, ואנחנו כל הזמן עסוקים בלחפש content. כל מי שמתעסק בחדר הזה באיזשהן חברות שמייצרות content, יודע שאם נצליח לייצר content ברמה גבוהה מאוד, אז כל מה שמסביב לזה יהיה הרבה יותר פשוט. אבל אפס זה לא כל כך פשוט לעשות, וזה לא כל כך קל לכתוב, וזה לא קל לכתוב שירים טובים, כמו שכל מי שניסה יודע. וזו מלחמה גדולה. זאת בעיה א' בצד החזק. מתן הזכיר את הבן אדם שיושב ברמת השרון, או לצורך העניין אנחנו אוהבים לחשוב בכל מיני ערים החיות של רמת השרון בכל מיני מקומות בעולם. יושבים הרבה אנשים מוכשרים, שכן למדו או לא למדו, שכן כותבים הרבה שירים טובים או כותבים שיר אחד טוב. זה לא כך משנה. בכל מקרה יכול להיות שאחד מהם כותב שיר פנטסטי, את השיר שהיה יכול להיות על האיט הגדול הבא של אדל. אבל הוא לא יגיע לאדל.
כי יש בדרך הרבה אנשים שהם שומרי סף. דובר הרבה באינטרנט, על האינטרנט ועל הפלטפורמות השונות באינטרנט, על זה שהן מפטרות את שומרי הסף. זה לא קרה בדיוק באופן שאולי חזו האנשים שחזו את זה באמצע ה-90s, אבל זה כן קרה קצת. זאת אומרת, זה כן מקצר את הדרכים בהרבה מקומות, ואנחנו מנסים לייצר פלטפורמה שדווקא תעבוד עם שומרי הסף, אבל תייצר להם איזושהי פלטפורמה שגם הם יוכלו להתמודד עם הדברים שמגיעים אליהם. עכשיו, למשל, עמדתי בחוץ, שתיתי קפה, ודיברתי עם אנשים, והגיע בחור צעיר, שאני לא יודע עליו שום דבר ואני לא מכיר אותו, ושאל אותי, אמר לי, כתבתי שיר, אני בטוח שזה שיר פנטסטי בשבילך, איך אני מגיע אליך עם השיר הזה? מה אני עושה בשביל שתשמע אותו? עכשיו אנחנו יכולים להגיד לו פייסבוק, אנחנו יכולים להגיד לו הרבה דברים, אבל אנחנו יודעים שזה מגיע, זה לא פלטפורמה שמכוונת לדבר הזה, ואם אתה אומן גדול, בייחוד אם אתה אומן גדול בעולם, שהרבה מאוד יש עשרות אלפי חבר'ה צעירים שרוצים לכתוב לך שירים, הם כולם ישלחו את העניינים שלהם לפייסבוק, ושם זה ייתקע, סביר להניח, איפשהו על העוזרת האישית של המנהל שלך, או משהו כזה, או על אחת מהן לפחות. והסיכוי שתצליח להגיע מרמת השרון לאוזניים של ה-ANR של אדל, הוא 0.0001, סביר להניח, או בערך משהו כזה. זאת אומרת, אלה הן שתי הבעיות שאנחנו יודעים שקיימות, ואנחנו מנסים ליצור פלטפורמה שתפתור אותן. אוקיי, הנה קריס. היי קריס. אוקיי, אז הפלטפורמה נראית בערך ככה, או זה לפחות ההתחלה שלה, ולפלטפורמה שנקראת MyPart, אומנים יכולים, כל אומן, מכל מקום, אוקיי? הוא לא צריך לעבור איזושהי ועידת קבלה, או לא צריך לשכנע את Universal Publishing, שהוא הכותב הטוב בעולם, כדי שיחתים אותו ויתנו לו חוזה. כל אומן יכול להעלות יצירות שלו עבור אומנים שרשומים בפלטפורמה. במקרה הזה אנחנו רואים את קריס מרטין, אבל יש רשימה ארוכה כבר של אומנים גדולים מכל העולם, והמנהלים שלהם והאנרים שלהם והאנשים שמטפלים בבחירת החומרים שלהם נמצאים על הפלטפורמה, ואז יש לנו מין טינדר מוזיקלי כזה, מי לא אוהב טינדר? כולנו אוהבים טינדר, ויש, זה די דומה באיזשהו אופן, אנחנו עוברים על חומרים ששולחים לנו בדף האישי שלנו, חומרים שנשלחו עבורנו, בשבילנו. פה מתן אולי יוכל להסביר טיפה יותר על עניין ה-AI, שהוא באמת מאוד מאוד משמעותי, כי סביר להניח שאם אתה אדל, אוריאנה או ביונסה, תקבל כמות של חומרים שאף ANR ואף מנהל ואף אומן לא באמת יכול להתמודד איתה. לגמרי, וכשהגענו לעברי בערך ב-2016, זה בדיוק הבעיה שהייתה לנו. עשינו איזה קמפיין כזה בארץ, קיבלנו אלפי יצירות, ובצד השני אף אחד לא היה לו את הזמן או את הרצון להקשיב להם. אז זה כשלעצמו לא מספיק. זה לא מספיק לפתור את הנגישות. צריך לעשות משהו קצת יותר חכם, וזה מה שאנחנו עושים בשנתיים האחרונות. אז אני אסביר איך Digital Signal Processing, DSP, Machine Learning וספציפית תחום מסוים של Machine Learning שנקרא NLP, Natural Language Processing, מאפשר לפתור את הבעיה שעליה דיברנו. אז אנחנו מסתכלים על הדברים שיהודה מדבר עליהם בקורס שלו, על הדברים שאני חושב שקוטנר אומר שהם הנשמה של השיר. אנחנו מדברים על ארבע תחומים, מה שנקרא בז'רגון המשין לרנינגי, ארבע פיצ'ר פמיליז. אנחנו מדברים על הליריקס, שהרבה פעמים שוכחים שיש להם משמעות לא קטנה, יש ויכוח מאוד גדול מה יותר חשוב, אבל יש להם משמעות לא קטנה, זה רוב האנשים מסכימים, בנוגע ליצירה עצמה ולסיכוי של השיר ולהתאמה שלו למבצע. ההרמוניה, המלודיה, ודבר אחרון, המבנה של השיר. באחד הסשנים עם אבן בוגרט, שסיפרתי עליו קודם, הוא אמר, תשמע, אין טעם שתשתח לי שיר בלי פריקורוס. אני פשוט לא הולך לעשות איתו שום דבר, כי זה השטנס שלי, ושיר בלי פריקורוס, יכול להיות שאני אשקיע בו, וזה לא סביר, יש לי כל כך הרבה דברים לעבוד איתם, אל תעשה את זה. זה דברים שיוצרים לרוב לא יודעים, ואנחנו יכולים באמצעות בינה מלאכותית לנתח אותם ולתת את האינסייטים האלה, ובסופו של דבר להציג לעברי או לכל בן אדם אחר את תעשיית המוזיקה את השירים הממוינים לפי הסיכוי שהם יתאימו למה שהוא מחפש. ובמובן הזה אנחנו משלימים פלטפורמות מדהימות כמו הכוכב הבא או כוכב נולד שמדברות על המבצע בצד של הסונגרייטר, הבחור או הבחורה שיושבים בחדר השקט עם המחשב או עם כל דבר שזה לא יהיה וכותבים את השיר.
אז אני אתן לכם כמה דוגמאות מהדברים שאנחנו עושים. יש לנו בערך 300 כאלה, יש לי שתי דקות וחצי, לא נראה לי שנעבור על כל ה-300, אבל טעימה על קצה המזלג של הדברים שאנחנו מסתכלים עליהם. אז למשל, בליריקס אנחנו יודעים להגיד לכם על הליריקס של השיר, באיזה מידה, נגיד בסקאלה של מ-0 עד 1, השיר עוסק ב... דברים כמו אהבה, פרידה, הדוניזם, עצמה עצמית, סקס וכו'. ואם תחשבו על זמרים שאתם מאוד אוהבים ומכירים, אתם תראו שיש להם איזשהו מאפיין, יש איזה משהו שקשור במה שהם עושים. לא אמרתי עברי. לא, זה לא. אבל זה דבר שהוא מאוד מאוד אופייני לברנד, לאומן, לנשמה של אומן מבצע. אני רוצה להגיד משהו מהצד של האומנים, כי אני יודע שברגע הזה זה יכול להישמע קצת מוזר, מחשבי מדי, ואם קוטנר היה בחדר, הוא בטח היה יוצא בסערה. אני למשל השתמשתי בזה, עשינו פיילוט, אני חייב להגיד ש... הרי בוא נדבר על הבעיה. אם אנחנו כולנו רוצים, אני נגיד נורא נורא מתעניין בשירים שאנשים שולחים לי. באמת זה מעניין אותי, אמרתי לבחור עכשיו בחוץ, אני רוצה לשמוע. אוקיי? זאת נקודת המוצא שלי. ועדיין, כשמגיעים לך 1,600 שירים, אנחנו אנשים עסוקים יחסית, נהיית בעיה. לשבת עכשיו לשמוע 1,600 שירים, גם יכולת שלך לתשומת לב היא בעייתית. הנה, נדב רביד אמר שמקשיבים כל המערכת של גלגלץ לבערך 100 שירים בשבוע. זה המון. אז מה הסיכוי לא, להגיע? לא, זה עדיין המון, כאילו, אני יכול להגיד, זה באמת הרבה מאוד חומר. המערכת אכן, היא לא מעיפה שום דבר. זאת אומרת, אם יום אחד אני אכנס לבן בדרך להופעה ואחליט שבא לי להיות רנדומלי, מה שאני אוהב לעשות לפעמים, ולהתחיל לשמוע מהסוף, אני יכול. אולי אני אגלה שם משהו שה-AI פספס, אבל בגדול, באמת הדרך שבה זה מסדר את הדברים לפי הרלוונטיות שבסופו של דבר אני הגדרתי, היא כמובן מאוד מאוד חשובה ומאוד מאוד עוזרת, אני יכול להגיד, שבסופו של דבר אפילו מהפיילוט הנחמד שעשינו, בערך מצאתי איזה 6 טרקים שמאוד אהבתי ואנשים מעניינים שלא הכרתי קודם, ושאנחנו עובדים עליהם, ומייצרים להם המשכיות בצורה כזאת או אחרת. גיא מזיק דיבר פה על אריק איינשטיין, אז אני רק אתן לכם תחושה למה זה עובד, וכולם פה ידעו כשאני אתן את הדוגמה הזאת למה זה באמת עובד. אריק איינשטיין, אם אני שולח לו שיר על כדורגל, יש סיכוי שהוא יבצע אותו. לעומת זאת, 95% מהאומנים האחרים, המבצעים, הסיכוי שהם יבצעו שיר על כדורגל קטן. אוקיי, מעולה, זה איזשהו אספקט קטן, פצפון, אחד מבין הרבה מאוד אספקטים, שאפשר לנתח אותו ולהגיד, "טוב, שיר על כדורגל העברי, יעבוד?" בטח, תלוי, אם זה על מכבי חיפה, כן, אם זה... אוקיי, עוד כמה דוגמאות קטנות ונסיים. Named Entity Recognition, שזה בעצם שימוש בכל מיני אלמנטים תרבותיים שאנחנו מכירים ומשתמשים בהם, כמו שמות של סלבריטיז, שמות של מקומות, שמות של מוצרים, אנשים אוהבים להכניס את הטוויטים שלהם ואת האייפון שלהם היום בשירים. האם זה מופיע בשיר או לא? זה דבר שאנחנו יודעים לזהות. האקורדים בשיר, אקורד פרוגרשן בשיר, כמה מורכב השיר, באיזה סולם השיר, כמה אקורדים בשיר הם סולמיים וכמה לא סולמיים. כמה אקורדים הם מודלים. אם דוקטור קטורזה היה פה, הוא היה אומר לי משהו על המיקסולידיות בלחנים של לנון. אוקיי, סבבה. זה דברים שאפשר לראות אותם בזמן אמת. כמה אקורדים יש בשיר, כמה אקורדים משולשים, כמה טנשנים יש בשיר. כל מיני דברים שלכל מי שמוזיקאי פה אומרים משהו בקטע מאוד עמוק, אפשר להסתכל עליהם ולנתח. אוקיי, שירים של עברי, זה אקורדים משולשים או מרובעים לרוב? והדברים האלה, כשצוברים אותם ביחד בערימה ענקית, יש להם משמעות מאוד גדולה. וגם כמובן המלודיה, אז שוב גיא הראה פה את הדוגמאות של מעקב אחרי מלודיה. מלודיה אפשר לעשות איתה הרבה דברים, למשל, מה הריינג' המלודי? האם כשאני מגיש שיר לבוב דילן, כדאי לי להשאיר לו שיר שנפרס על 3 אוקטבות? התשובה היא לא, כי הוא לא יכול לשיר יותר מחצי אוקטבה. לעומת זאת ביונסה, אם אני נותן לה שיר של חצי אוקטבה, חבל על ההגשה בכלל, היא צריכה לעוף בשירים שלה. אז אוקיי, ווקל ריינג' יהיה אחד הדברים שאנחנו מסתכלים עליו, בין המקום הכי נמוך של המלודיה למקום הכי גבוה, וכולי וכולי, כן? האם המלודיה היא ניגודית להרמוניה, האם היא... האם יש בה מרווחים אופייניים, הרבה טרצות, הרבה קוורטות וכו'. הרבה מאוד שפה מוזיקלית שלמוזיקאים אומרת משהו, לפחות למוזיקאים שלומדים ברימון, בטח לג'אזיסטים, אפשר להסתכל על זה בצורה אוטומטית, אנחנו לא מלחינים את המוזיקה, אנחנו רק מסתכלים עליה בעיניים אובייקטיביות ואומרים, טוב, לשיר הזה יש הרבה יותר סיכוי להיות השיר הבא של עברי. וזה פותר את הבעיה הזאת. ואנחנו הולכים לעשות עוד הרבה מאוד דברים שקשורים בפידבק
לאומן, לכותב, וזה בעצם הצעד הבא שלנו, להיות מסוגלים להחזיר משוב מהדבר הזה לאומן. תשמע, אם תעשה ככה, יכול להיות שהשיר הזה יהיה יותר רלוונטי לעברי, ואם לא סמכים על ה-AI ואומרים, טוב, אני לא מאמין שמחשב יעשה את זה, אז עוד דבר שאנחנו עובדים עליו זה שאפשר יהיה לפנות לקואוץ' ולהגיד, טוב, את השיר הזה שקיבלתי עליו את הפידבק הזה, אני רוצה שאבן בוגרט יעבור עליו, כי המטרה שלי היא ריאנה, ואני מכוון להגיע אליה בכל מחיר, ואני רוצה לשמוע מה הוא אומר על השיר שלי עבור ריאנה. בעצם מה שאנחנו אומרים זה ששירים, כל הסיפור בהם זה לא אם הם טובים או לא, הסיפור הוא קונטקסט, קונטקסט מוזיקלי, שיר מסוים יהיה מדהים לאומן מסוים וחסר רלוונטיות לחלוטין לאומן אחר, וזה מה שאנחנו מנסים במייפארט לעשות וגם די מצליחים. זהו, אז דבר אחרון, התעשייה, דיברו על זה הרבה מבחינת כספים, יש הרבה מאוד כסף בתעשייה, מה שאותנו מעניין זה להסתכל עמוק בתוך השירים, שהם מזינים את כל התעשייה הזאת שאנחנו מדברים עליה, וספציפית את תעשיית הטכנולוגיה במוזיקה, ולהביא את השירים הכי מדהימים שיש לקדמת הבמה, כשלא היה להם הזדמנות כזאת לפני זה. תודה רבה.